שלום, כאן רונן מאתר גאדג'טי. אני כאן היום עם הטאבלט של דל, הדל וניו 8, הטאבלט הדק ביותר בעולם, באופי של 6 מילימטר בלבד, שדי מרשים גם יחסית לאייפד אייר 2 שהוא מעט יותר עבה ממנו. אחד הצדדים הכי מפתים בטאבלט הזה הוא יותר מאשר העובי קטן שלו והמשקל היחסית נמוך שלו. יש לו מסך 8 אינץ' ברזולוציה של 2560x1600, די גבוהה, והמסך בהחלט מרשים. אפשר לראות את זה כאן בתצוגה, אפשר לראות שהטקסט מאוד מאוד חד כאן, אבל עיקר העניין בטאבלט הזה הוא דווקא המצלמה שלו. לקחנו על עצמנו לצלם מוקדם יותר תמונה כדי להמחיש את המצלמה, מצלמת הרילסנס שאפשר לראות כאן בגב המכשיר. כרגע היא לא מסוגלת לעשות יותר מדי אופציות, כמו שראינו בטכנולוגיית הרילסנס של אינטל בעבר, מחוץ לטאבלטים, דווקא בצד המחשב או במצלמות ייעודיות. אבל מה שכן אפשר לעשות זה לכוון עומק תמונה שונה. כמו שאפשר לראות, יש לנו כאן שלושה פריטים שמוצגים על המסך. אחד מהם זה המלון פה מאחור, המלון הווין. אחד מהם זה כמה שקיות של חטיפים ומכשיר טלפון. מה שעכשיו אנחנו נראה זו האפשרות לשחק עם עומק התמונה, כשהפוקוס יהיה כל פעם על מכשיר אחר או אובייקט אחר בתמונה. כרגע הפוקוס הוא על המכשיר אייפון. אפשר לראות כאן את המד שמשנה את הפוקוס. אנחנו כרגע נתמקד על שקית הטוגנים הזאת. אתם יכולים לראות שהפוקוס ירד מהאייפון ועבר על שקית הטוגנים. ועכשיו נעבור עוד קדימה ותוכלו לראות שברקע המלון מקבל את הפוקוס. אפשר לשחק גם עם העוצמה של החדות, ונחזור פוקוס על האייפון. זו התחלה די מעניינת לטכנולוגיה הזאת של המצלמות. אנחנו מקווים לראות עוד הרבה בעתיד. סך הכל הטאבלט הזה די מרשים ביכולות שלו. המסך שלו באמת נראה נהדר, שזה אחד הצדדים המרתקים יותר בו, ומקווים לראות עוד שיתופי פעולה כאלה עם אינטל, עם הטכנולוגיות שלה, ויחד עם חברות אחרות. דל עשו את זה, אסוס גם התקדמו בכיוון הזה, ועוד חברות יגיעו בהמשך, אנחנו מאמינים.